אוטביה VRS. רכב משפחתי מצוין. בטוח, יציב, מרווח. אוטו יושב, אוטו יציב, האג אחד. מבחינת סביבת נהג, 10, ממש, מרגישה כמו סוחר כמעט. הרבה יותר נוח ממה שציפיתי, יופי שלו. מושך חזק, טורבו נכנס. מאיץ מצוין בכל טווח סלד. ברגע שעוברים את ה-60 קמ"ש, אין דברים כאלה. חיוך פשוט לא יורד מהפנים עדיין. מזל שיש אוזניים לעצור את החיוך. מה זה, הכל של הטורבו הפש הזה או שזה אתה?